זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ. היא אמרה אצלי שתצאו כל החיים מחושך לאור, שהנר שלכם תמיד ידלוק, שלא תצטרכו אף פעם להוסיף אותו, שתמיד יהיו לכם כל הנרות דלוקים בחיים, אמן. את שליחובסקי ששעה 5 תבוא לבד. אני לא מוצא התיאור שלך לוטה בערפל, לא צריך להתנצל. חכה לך בשדות. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Dream about her, she rings my bell. I got gym class in half an hour. Oh, how she rocks. And she doesn't give a damn about me. 'Cause I'm just a teenage dirtbag, baby. צלם אותי פה, צלם. הוא תופס לי מאחורה. אני יודע. תעמדי פה! כדי שתצדק. בזמן לנקות ביחד, בזמן שכן, עומדת. רגע. אני עומדת. כן, תעמדי לאדם. מה תקרה? אני מוקדם בבוקר ולעשות מה תקרה. יאללה! הסיפור שלי הוא קצת מוזר, בחורה שלא מזמן הכרתי ואותה אני פוגש בבר. הכי כיף, כל השעה עכשיו מסתובבת ברחוב. זה אנחנו י'7 אבל. י'7. והיא הייתה יפה קצת משונה, וגם הכוכבים דולקים על אש קטנה. יצאנו יחד לבלות, בלונה פארק גלגל ענק לא די לה, למיטה ישראל. לא יודע מה איתך. אל תלך. גם אתה הלכת תלך. לא, סוף שנה. הדס.
כאן חיית המים בסרט דוקומנטרי כנועם, תראו איזה גלח, שימו לב לגלח, מציג גלח, הוא מכל הצדדים, מכל הצדדים. לא קרה כלום. תעצור שתן עכשיו, זה יהיה טוב. סגור עיניים. מי זה? טוב, התחלנו את הטיול השנתי, אבל לא התחלנו. סיום! רגע, שתגידו. עכשיו קלוזר. נו די. תקשיבו, התחלנו את הטיול השנתי ואנחנו מחכים למאיה, ולוטן ירד. ממש מפחיד. הוא ירד בפוזה כזאת של טננה. עכשיו תעשו מאיה יוצאת מהאוטובוס. היי מאיה. מאיה ברגעי האחרונים. שלום, עכשיו אנחנו בטיול השנתי, איתי. צלמת? צלם! שפירה, אנחנו בטיול השנתי, לחייך בבקשה. אתה מצלם אותי? צלם. יאללה, אני אספר לך בדיחה הכי מצחיקה. שתי פיתות הולכות ברחוב. פתאום בא בורקס, דוחפת אחת הפיתות, וזה הפיתה השנייה אומרת, איזה בצק עלי. מה את עושה? אני רוצה שתצחקי. לא, עכשיו אני... תאמרו שלום, סרטון סוף שנה. תאמרו שלום. תאמרו שלום בנות. רביקה, תאמרו שלום. ירי, נועה, שלום, סרטון סוף שנה. רן, חפי, שלום, זה סרטון סוף שנה. לא ראיתי מורה, כאילו גבול בעיניים, אבל כן. אני באה. טוב, אני מנתקת את הסרטון ואני אחזור אליכם עוד מעט. ביי! די, אני יודע. את החופש הזה לא ייקחו מאיתנו, מה שלא יקרה זה הזמן שלנו, לא חשובה השעה, לא משנה המקום, יש רק עוד קיץ אחד והוא מתחיל. זכרו בכלל עם הארק הזה. באמת שהיה בסרט, שהיה אצלי. היית בחדרו של ארי, הוא היה בחדר בשמי. תדברי עליו. רק אמרת לי, ארי, נהייתי עייף. צריך לדבר על ארי. לחברה שלי אני רוצה לשלוח לה, הנה ממוצ'קה תשמעי גר. תגיד, יא חצ'ו? יא חצ'ו. ברשוי? ברשו. חוי. המבטא. ברשו. יא חצ'ו. ברשו. זה המבטא. אתה ממש מש... כן, אשתוך, טן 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 בבטן. יוטיובה. אנחנו הכיתה הכי משובחה של השכבה שלנו, הנה זה בא הדבר חמבה כי זה הזמן שלנו. יוטיובה. אנחנו תלמידים של אותנו המחנך בכיתה תמיד תומך, יורד כל כולם אבל הכל בדי לצחוק, אל תלכו לתנן דורי. יוטיובה. פה ושם עושים הרבה כיתה גיבוש וזה פה הדיבור, כל שבוע מחקר אותנו ולאור קוראים אור. יוטיובה, רק שהיו שלקחנו מלא פעמים לעשות את הסרטון הזה, מלא כאילו, ואנחנו שלחנו את הפספוסים לקבוצה אחרת. ביי יוש. מה אתה עושה לי בוק לבר מצווה? Ah,
אוכל. נועם, כנסי מיד! כנסי! נועם הפרה את התרגיל. אותך לפיקוד העורף, קיבלה מכה בעורף. יש לך מה ללעוס. היא יכולה זה ממש דוחה לו אותן, אפשר לצאת. מתן! מספיק פוטנציאל להתאפס בסיר. אפשר לצאת, מתן. נו, אם היה נופל קסם, היינו יכולים לזמן כבר. די! כן, באמת שכן. גדול. דיאנה, תחזור מתחת לשולחן. זה מה שיציל אותך מטילים, את לא מבינה? שובל! היי! שובל! תעמוד מתחת לשולחן. זה הביס האחרון, תראו. אין עוד אוכל. יש לי ירקות! יש מסטיקים. נראה לי שמיצינו, לא? לא, אבל... די, מתי, זהו. הבדיחה היא... יש עוד אוכל באמת? לא, אני יכולה לצאת? נו מה? דקה ותתאית את זה? כן. די, אני נופל קסמים מזמן כבר. אם זה היה זקה, אבל אם זה היה זקה, לפני זה יהיה כבר מטר בין אחת הגנה. עוד לא הולכת להילחם במלחמה. נראה לי שמיצינו, לא? לא, אבל... די, מתי, זהו. הבדיחה היא... יש עוד אוכל באמת? לא, אני יכולה לצאת? נו מה? דקה ותתאית את זה? כן. די, אני נופל קסמים מזמן כבר. אם זה היה זקה, אבל אם זה היה זקה, לפני זה יהיה כבר מטר בין אחת הגנה. עוד לא הולכת להילחם במלחמה. עוד פיתה! לפלג יש פיתה. בוגה. השלישית. תביא חתיכה. לא, יתגדל ויתקדש שמר הבא. אמן. מה זה? לא יודע על מה אתם מדברים. פלג יש לו שבע. אני אוכלת ירקות. רן רוצה ירקות? כולם פיות ירקות. מה זה כולם? אני התחלתי עם זה. לא, דיאנה. הנה ילד פרודוקטיבי. אני התחלתי עם זה. אוי. טוב, די. זה לא עוזר. נועם עושה סלט. איפה הלימון? הנה. למה את זה בתוך בואו אתם! זה לא נשחק. אינך יכולה ככה סתם ללכת, אינך יכולה לעזוב אותי, אינך יכולה כי עכשיו שלכת, יש גשם בחוץ ואת נשארת איתי.